אין כמו להגיע לסוף השעה השנייה ולדבר על נוסטלגיות ולהתענג על מה שנקרא דברים שלא היו כמותם. אז סוף השבוע האחרון, עיתון מעריב בשער הראשי של סוף השבוע, כתבת תחקיר ענקית על, על הסרט דיזנגוף 99 שמציין 40 שנה לסרט המדהים הזה. ערב טוב, דודי פטימר. ערב נפלא, ויבית, מה שלומך? בסדר גמור, איזה כיף שמרעננים ומחדשים את, את מה שקצת הולך לאיבוד בשנים האחרונות. כן, רק שבמקרה של הסרט הזה, את יודעת, כל חג, כל יום עצמאות, אנחנו כן. יכולים לראות אותו שוב ושוב, ואף פעם לא נמאס. נכון, נכון. אז הצלחתי לקרוא וככה 25 עמודים ופשוט לחייך בכתבה שכתבת אותה. אתה פשוט, מה שנקרא, יש משהו שיש אבן שלא הפכת? קודם כל, תודה. האמת שחפרנו עמוק, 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 עמוק. כן. בין אם זה בארכיונים, את יודעת, של העיתונים של ה-70's, כדי לראות כל מיני קוריוזים כאלה, אפילו הזויים, למשל... סתם אני זורק לך קוריוז כזה בשלוף, שפעם גנבו להם את המסעית שבה היו כל הבגדים, כל התפאורה. כן. כן, נהג הלך להתפנות, חזר, ראה עם מסעית. אז הסרט, הצילומים התעכבו. כל מיני דברים כאלה, רזולוציות כאלה קטנות, לצד כמובן לעבור שחקן-שחקן, כמובן גם היוצרים, אבי נשר, שרון הראל, כן. וכל אלה כדי לעשות ולהיכנס לדמות, לתקופה של תל אביב של ה-70's. כן, טוב, זה היה סרט גם... תקופה שובה. נכון, תקופה מיוחדת, זה גם סרט שהרעיש בהרבה מובנים. כל מיני סצנות... נועז, סרט נועז. נכון. סצנת הסקס, משהו שלא היה אז בקופה הישראלית. נכון, נכון. טוב, אנחנו עוד עוקבים אחרי גידי גוב, אנחנו עוד עוקבים, וענת עצמון, ויש עוד... ונטרי, כן, וסוויסה. כן. כן, יש שם הרבה, שימי לב כמה כוכבים היו וזה, ולמעשה זה המשך של הלהקה, כי זה אותו צוות כמעט. נכון. חוץ מענת עצמון שהייתה בהסכימו לימון, כן. אבל גידי, מאיר, גלי ועוד כמה שחקנים, חלי גולדן וכו', היו גם בלהקה. וגם בדיזינגוף, זה כאילו המשך כזה. יש משהו חדש, תוך כדי הכתבה שכתבת, משהו חדש שגילית, משהו שעלה, או אולי משהו ששינה משהו בחשיבה שלך, במהלך התחקיר? האמת שבעיקר הבנתי כמה זה לא באמת פשוט לעשות סרט. בין אם זה נגיד מאיר סוויסה, הבן אדם לא היה לו רישיון, זה לא ידעתי, אוקיי? אוקיי. ובסרט הוא הנהג. אז הוא נוהג בלי רישיון. אז הביאו כל מיני אפקטים, פעלולנים וזה כדי להזיז את הרכב, כאילו הוא נוהג. אז זה משהו שנגיד, בוא נגיד שאחרי התחקיר אני מסתכל על סרט אחרת מאשר לפני התחקיר. אוקיי. גם סצנת הסקס, היא נשמעה לי... את יודעת, בשפיתי כמו כולם לפני שזה, שחפרתי בזה, אז זה נראה עוד סצנה, את יודעת, נועזת וזה. כן. אבל בפנים את מבינה שוואלה, שחקנים, היה חדר ריק, רק ענת עצמון, גלי אתרי גידי גוב ואבי נשר היו בחדר, הייתה דממת הלכות, ולמעשה הם בעצמם לא היו בטוחים שרוצים באמת, את יודעת, לצלם את הסצנה הזאת. כן. אבל בסוף הם הבינו שהאומנות צריכה לגבור על ה... ההיגיון לפעמים. כן. זה היה מגדולה של במאים לדעתי. יש... הפסקול. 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 גם על העיתים. כן, כן. טוב, אנחנו שמענו בתחילת התוכנית את מסיבת יום שישי של צביקה פיק, ועכשיו כבר הכנתי את דרך ארוכה של גלי אתרי, ודווקא הוא את... הוא השיר היחיד בבוצע לייב. כן, ואת לגור איתו גם של... לקחתי דווקא את ריק יגאל הפעם, קצת כדי לגוון, כמובן שיש עוד שירים, אבל לא מצאתי, אני דווקא נורא גם התחברתי ליגאל בשן ששר שם את דיזנגוף 99, אבל שמענו אותו גם בהתחלה, אז ככה עוד... יש לך שנייה, אני יכול לספר לך על ליגאל בשן. בטח, אני אשמח, אפילו יותר משנייה. אז ליגאל בשן קיבל את התפקיד, היה אמור לגלם את התפקיד של דני בסרט הלהקה, תפקיד של סוסי קשת, כן, ראשי. כן. ויגאל חשב, מי זה הבמאי הזה, פישר קטן, אנונימי, מה אני... סתר. יתרח, כן. אז הוא לא זרם איתו, חשב שזה זה. ואחרי שהסרט הפך להיות להיט ענק, אז הוא סגר מעגל עם אבי נשר, בזה שהוא הלחין את שיר הנושא, התחיל ושר את שיר הנושא לסרט, דיזנגוף 99, כאילו תיקון על זה שהוא פספס את ה...
את הסרט. כן. גם צביקה פיק, אגב, היה אמור לגלם גם את התפקיד של ססי קשת, והוא הלחין כפיצוי כזה את שני שירים מהסרט הזה, דיזנגוף. טוב. מדהים. אז הנה, 40 שנה לדיזינגוף 99, יש איזשהם אירועים מיוחדים סביב 40 שנה, או ש... האמת שלא כל כך. לא כל כך. אני יודע ש... תדעת, כן. אין איזה משהו... מיוחד. טוב, כן. אבל עצם הכתבה שלך, ועצם זה שאנחנו מדברים, ואנחנו עוד פעם מעלים נוסטלגיות, כבר, אז נכון. אנחנו כבר עושים את העבודה שלנו. זה עד 40 שנה הבאות, כן? אני יודעת שנשאר בחיים עד אז. צעד צעד. יופי, אז דודי, תודה רבה. היה תודה באמת, לך, מי שלא קרא מוזמן את מעריב סוף שבוע לקרוא כן, וליהנות. כן, באתר באונליין. כן, ואני מודה לך מאוד על הדברים. כיף לדבר איתך. תודה. תודה לך, זה הדדי לחלוטין. תודה, תודה. ביי ביי, להתראות.